לא לחשוב מעבר לגבולות. כי ברגע שאתה חושב ואתה חוצה את הגבולות המותרים, אז אתה מודע, אתה יותר מודע, וברגע שאתה יותר מודע אי אפשר לחזור, אתה כבר שייך לקטגוריה של אנשים שהם מודעים, שהם עיררו, שחשבו תכלס. ואני בתור אדם מצד אחד כנה, מצד שני חיובי וצדיק ומתחשב, זה בעולמנו נתפס כניגוד. כי ברגע שאתה מודע ואתה חושב בכנות על מה שיש ומה שקיים, בסופו של דבר, כאשר אתה כבר מודע, אתה מתחיל לפעול באופן מצד אחד הגיוני ונכון עם תכלס, אבל לא, אבל אם היית מודע לתמונה יותר מלאה, היית מודע שמאחורי כל דבר כאן בעולם יש מערכת שרואים איך שכתוב בתורה, כל מעשיך בספר נכתבים. וברגע שאתה כבר חושב מעבר לגבולות, אתה לא שייך, או שייך ככל שתהיה שייך, אבל מצד המערכת שלא פעם לא מתחשבת. כי ברגע שיהיה התחשבות, יהיה כמובן זיופים, וברגע שיש זיופים כמובן שיש התחשבויות, אבל יחד עם זה יש זיוף ויש אי כנות, וזה מה שלא מעוניינים. ולכן מצד אחד בעולמנו טוב לא לדעת הרבה דברים, טוב לא לנסות לחשוב מעבר לגבולות, אבל מצד שני, אם אתה לא יודע, אם אתה לא חושב, אם אתה לא מתחשב, אז מה אתה שווה? איך תתקדם כאן? ולכן אני במשך הזמן הגעתי לכדי הבנה שטוב לדעת אבל לא כל דבר. חשוב שמלכתחילה שיהיה לך את הגבולות. ברגע שאתה מגיע לדבר מסוים בכיוון מסוים, לפי איך שאתה יודע, לפי הניסיון והערכה וחשיבה שיחד איתך, מכאן לדעת אם טוב או לא טוב. ועכשיו הגענו לשאלה, מה בעצם טוב? מה בעצם טוב לדעת? מה בעצם טוב להתנסות? ומה ואיך? ובעולמנו
יש לכל דבר גבול מסוים, שזה ברגע שאתה יודע יותר מדי משהו שיש בו גבול, שאם אתה יודע יותר מדי זה לא טוב, אז מדי שאתה מגיע לגבול ואתה עובר את הגבול, אם אתה יודע לחזור אחורה, אתה אפילו יכול לקבל בונוס, איך שקוראים לזה, חיוב. אבל ברגע שאתה עובר את הגבול ואתה לא מתחשב, אתה לא אחוז במציאות, אתה לא בעל הערכה מה יש ומה שקיים, אלא כפי שיש הרבה בימינו, ראש סתום קוראים לזה, שבהסתמכות, ולפעמים זה אכן חיובי, ולבסוף טוב שהם הסתמכו, אבל זה לא קיים עם כל אחד כאן, ובהתחשב לכלל טוב שיהיה כבר איתך אחיזה עם מה שיש ועד כמה אפשר ונכון. שמח לשתף ממני יוסי על דברים סתומים, אני יודע, אבל אני עצמי יש עימי חיוב ושלילה, איך שלא נקרא לזה, ואני יודע ולפעמים יוצאים לי מילים כבר ברגע שאני אומר חיוב, את ההתחלה, ויש מהחיוב הזה יותר חיוב על ידי זה שככה על פי מערכת מסוימת שקיימת שהיא רוצה לתפוס להשיג את מה שבעצם לא מעוניינים. ברגע שאתה אומר חיוב, יש לך יותר חיוב, ומעבר לכנות, איך שאפשר לקרוא לזה, יכול להיות שזה באמת כנות מאחורי החיוב שהתפתח, אבל לא פעם החיוב שהתפתח הוא בכוונה לראות, לנסות אותך, לראות עד כמה אתה, ולא פעם אני מתחיל עם חיוב שבנוגע לכנות שאני מאוד אחוז כבר מאז שהייתי קטן, במילים אחרות, וברגע שאני מעלה במידה מסוימת חיוב בנוגע למה שאני מודע, לפעמים זה מתפתח וכבר יוצא לי מהפה קצת מעבר, ואני תמיד יודע, וזכיתי, מי שמכיר אותי, שאני יודע שברגע שיש מעבר אני יודע כאילו לעצור, אומר, ויודע איך
מניח שעכשיו עובר לי מילה שטחי. איך אני יודע אופן יותר? אני עכשיו מתקן עם המילה מילת עזר שהיה לי בראש, שטחי. אני משנה אותה למרחבי, לסביבתי, להתחשבותי. ואז, היי, מאיפה זה בא לו? ולא פעם השאלה הזאת נשאלת. אבל לא לכולם יש את ה... איך שנקרא לזה? כוח עליון מתחשב או עוזר או עזרה שמימית, אפשר לקרוא לזה גם. ואיי, איך אני, איך מהגדרה אחת, כוח עליון לעזרה שמימית, מה זה מתקשר בין שתיהם? יכול להיות, ויחד עם זה שאני מעביר לסרטונים, אני כאילו נותן, ברגע שאני אומר שתי מושגים, שתי דברים, ומשלב אותם לאחד, יחד עם הזמן, יחד עם מה שאני אומר, אני לאט לאט מאחד אותם ונותן חשיבה לכדי זה שברגע שאני מאחד, זה לאו דווקא שתי המושגים האלה, אני עושה אותם לאחד, אלא אני יודע איך שכוחות עליונים היו לא פעם אומרים בנוגע אליי שאני מעביר חומר למחשבה. יפה. ואני כאילו, אני יותר מחכים, יחד עם זה שאני מעביר, מחכים זה גם בנוגע להתחשבות ולאו דווקא לידע, אלא מספיק ההתחשבות והנתונים שאני מעביר בסרטונים באופן התחשבותי. זה מה שמקנה ליותר מבן אדם אחד, ככה אני סובר, על פי איך שנתפס יכול להיות לגביי. שמח לשתף, ממני יוסי אלף.